אנחנו נמצאים ברחבה האתיופי דיר אל סולטן, שזה אחד מהרחבות הכי יפות אליי במקום הזה. מהמקום הזה יכלנו להיכנס לשתי כנסות, עדיין ניתן להיכנס, אבל לא ניתן יותר לצאת אל הצד השני בגלל איזה מאבקים בין הכנסיות עצמן. בין הכנסייה, כלומר הכנסייה השנייה, דרך למטה סגורה, אז אין לנו ברירה ללכת אחורנית. עכשיו, מכיוון שאני עושה את הסרטים האלו גם באנגלית וגם בעברית, זה הקטע בעברית, כרגע גמרתי את הסרט בעברית, אני אמשיך הפוך. כלומר, אני יוצא אל התחנה התשיעית, מדיר סולטן, מאבקים גדולים בין האתיופים שנמצאים כאן לבין המצרים, הקופטים שנמצאים שם, על מי, למי שייך המתחם. אני לא אכנס לזה, לא רוצה לחוות את דעתי, אתם יכולים לדעת את זה לבד, אבל כרגע הקופטים נמצאים פה, האתיופים נמצאים כאן, והקופטים נמצאים כאן. במתחם של הקופטים שכאן, תשימו לב שכאן הפטריאך שלהם, יש מקום שחובה להיכנס אליו. אתם יכולים לראות את אחד מקורות המים היפים ביותר. אנחנו הולכים לעמוד הזה שמציין את נפילתו של ישו פעם השלישית, כאשר יש עוד סימן שאני אראה לכם מיד. אני לא צריך לחזור לסיפור, לא אכל, לא שתה, התקשה ללכת, היה צריך לסחוב את הצלב עליו. הנה, זו הסימון הרשמי. ואחת החנויות היותר אהובות עליי עם האנשים היותר טובים. אני רוצה להראות לכם את הדרך אל הרחוב הראשי, ושתבינו מאיפה אתם יורדים ומאיפה אתם הגעתם, כי יצאנו מהרחוב הראשי. זו התחנה התשיעית האחרונה מחוץ לכנסייה, מהתחנות האחרונות בתוך הכנסייה, היא כנסיית הקבר, איפה זה הקפלה של שבו הפשיטו את בגדיו, ותשמעו, פרוסשן מגיע בדרך אלינו, אחרי זה מסמרו אותו אל הצלב, צלבו אותו, וכמובן הקבר עצמו, שזו הנקודה החשובה. יזו קריס נו, תמשיכו איתי הלאה, אתם יכולים לראות שכאן המתחם הוא מתחם פרטי של הקופטים ומתחם מלא זבל. אנחנו נרד אל הרחוב הראשי, אני רוצה שתראו מאיפה זה, ואז אני אפסיק את הסרט. ויש לנו עכשיו 9 תחנות, נזכיר לכם אותה, הוא נשפט, הצלב עליו, נפל בפעם הראשונה, פגש את אמו בתחנה הרביעית, שמעון קריניה עזר לו לשאת את הצלב, ורוניקה מנגבת את הסבת, הזיעה של ישו. אנחנו ממשיכים הלאה לבנות ישראל. לא, הוא נפל בפעם השנייה, תחנה מספר 7, בנות ישראל ברוכות אליו, תחנה מספר 8, וכאן הוא נפל בפעם השלישית, תחנה מספר 9, ואל תשכחו לעצור פה לקנות מיץ מחוץ שחם. זה לכימון כנסיית הרכבת, הוא כמה מלא פה, וזה לכימון הכנסייה תחנת 7 ועלה. מקווה שעזרתי לכם. להתראות, ביי צחי.